שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לחמישי במאי 2016, ירח עדיין בתלה, צמוד לאורנוס בבוקר, בוקר מאוד חסר סבלנות, בוקר שאנחנו רוצים את הכל עכשיו, מהר, רוצים כבר להתקדם, אין לנו זמן, אין לנו זמן, זה יכול להיות זמן כיפי, זה יכול להיות זמן נהדר, זה זמן שאנחנו מנסים בו דברים חדשים וחותרים קדימה במרץ, אבל תהיו נחמדים לאנשים סביבכם. יש גם 135 למרס ברטו, עושה אותנו עוד קצת אג'י, אז ממש לשים לזה לב. אז הירח הופך להיות שחור, והוא שחור כל היום עד 8 בערב, לא יום להתחיל דברים חדשים, יום לדאוג לקיים, הוא עובר לשור, יהיה לנו כיף כשהוא יהיה בשור, זה אני מבטיח. ואגב שור, גם השמש בשור ב-150 לשבתאי, זמן שבו אנחנו בעצם מורידים מאיתנו אחריות, מסדרים מחדש את האחריות שלנו בחיים, מדייקים את הכל, מה שלא שייך לשם הולך, וגם משולש לפלוטו. אנחנו גדלים, אנחנו מתעצבים מחדש, העשייה שלנו, היצירה שלנו, מי שאנחנו בפני העולם, משתנה בצורה הרמונית. אנחנו גדלים ומתפתחים, וזה זמן נהדר. אז זהו, זה הכל היום. תודה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר, שיהיה לכם יום נהדר. להתראות.